עכשיו נתחיל בזה. זהו. עכשיו, אני רוצה להסביר לכם שהנושא הזה של ציונות, זאת אומרת, יותר להסביר את האונטיציות, כן? אז אתם בטח מה שאתם רוצים להבין, מה המקור של ציבור כל כך גדול, כל כך עצום, שלא משרת בצבא, המהות לא מכיר את מדינת ישראל, כי ריסטיס מכון גלתנו, לא חוגג את יום העצמאות, בשבילנו יום כל כך חשוב. מה הסיבה לכך? מה המקור לכך? גם בזמן נכתב האיש הצדיק הקדוש הרב קניבסקי. אז אומרים עליו, כשהתרבה, היה כמעט כל יום ברית, שיש ברית לא אומרים תחנו. אבל אם זה היה ביום של ה' באייר, היה ברית, אין, אני הולך לזה בית הכנסת אחר כדי לומר תחנון. שלא יחשבו שלא אמר תחנון בגלל ה' באייר. הולך בכוונה במודע כדי? מה? הולך בכוונה במודע כדי ש... כן, כדי שלא ידעו ככה. אני, זה לא, אין לי, מישהו סיפר לי, אני לא, אין לי עדות ראשונית בדבר הזה, אבל זה ודאי, אני מאמין שזה דבר, זה דבר שיתכן. אני מכיר סך הכל די טוב את העולם החרדי, בגלל שחצי מהמשפחה שלי הם חרדים. הרב משה שטרנר, שהוא אב בית דין של העדה החרדית, הוא בן דוד של אבא שלי. הוא למד בישיבה שלנו, בצעירותו, כן? בצעירותו. הוא מבוגר היום, באמת תמיד חכם גדול, אין פה ספק, כי קוראים לו משה כמו אבא שלי, הם נקראים על אותו... על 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 אותו על אותו משה. אז כך, לכן אני כן, אין לי ספק שבמציאות העולם החרדי עד היום, כן, אולי בצורה קצת פחות קיצונית, אינו מקבל את המדינה כדבר חיובי, אלא מקבלים אותו כשמקבלים אותו בדיעבד. וצריך להבין למה. לא, נס גדול היה פה. זה תמורות נפלאות. מה קרה? יש לזה שתי סיבות עיקריות. שהסיבה הראשונה, אנחנו נלמד היום, זה גמרא במסכת כתובות, שממנה נלמוד, ממנה, אפשר ללמוד ממנה, שאין לפעול למען הגאולה, צריך להמתין באמונה שלמה שיבוא הגואל. הסיבה השנייה, שלא נתאפל היום, היא שאין להצטרף לרשעים. מי שלא שומר מצפות הוא רשע, כן? יינו שלא, אם נגיע ביין, יינו שלא, הוא יהיה יין מסך, כן? הוא כמו גוי, שמחלט שבת בפרסיה, הוא כמו גוי, כן? אנחנו, אסור לנו לחיות בחברה כזאת. לכן אנחנו לא יכולים לשתף פעולה עם התנועה הציונית שהייתה לא דתית ואפילו אנטי דתית. עכשיו, למעשה יש שינויים שנעשו שבמדינת ישראל המפלגות החרדיות משתתפות בבחירות. כן? הקיצונים בהתחלה התנגדו, אבל הרבנים הבינו את המציאות, זה המציאות, מה שאתה יכול לקחת, תיקח, כן? מיץ ולקחת, כן? אתה לא תראה בעולם החרדי שמישהו ירגיש שיש איזושהי בעיה הלכתית לעבוד בשחור, כן? אלא איך אומרים, כתוב בגמרא לגבי תפילין, שחור הלכה למשה בסיני, כן? ולמה זה ככה? כי לא מכירים את המדינה. כסף שלנו ילך לכל מיני דברים, וואי וואי וואי, כן? וזכן. אז אם כן, זה שתי הסיבות. אז עכשיו אנחנו נלמד על הסיבה הראשונה. יש פה גמרא שבאמת נוטה לכיוון הזה, שצריכים להמתין בסבלנות לפני שחוזרים לארץ שלנו. אז הגמרא היא נמצאת בדף קופיוד עמוד ב' וקופיוד א' עמוד א'. אני מתחיל עם קופיוד עמוד ב',
שהיא גמרא ציונית, יש לך גמרא אחת אחרי השנייה. שהגמרא הראשונה, אנחנו רואים פה במשנה, הכל מעלים לארץ ישראל, בין הכל מוציאים, הכל מעלים לירושלים, בין הכל מוציאים, אחד אנשים ואחד אנשים. זאת אומרת, הגמרא מסבירה, שאם יש, זוג, נשוי, אחד רוצה לעלות, והשני לא רוצה לעלות, אז מי שלא רוצה לעלות, צריך לעלות, זה ככה. כן, יש פה קנסות, כתובה, אם הוא לא רוצה, ומי שרוצה לעלות יכול לבקש את ה... לדרוש את הגירושין, אומרת, זה הולך מאוד מאוד רחוק את ההלכה הזאת, כן? מאוד רחוק, וזה נפסק בשולחן ערוך, אלא את הפרטים של הדבר הזה, מתי והכל, זה יש לא הכל בצורה חד משמעית, ותראו מה שאומר תוספות, כן? הוא אומר לעלות. אין לו נוהג בזמן הזה. איזה דיבור מתחיל? הוא אומר לעלות. אין לו נוהג בזמן הזה. דאי כסכנת דרכים. מסוכן לעלות לארץ מ... לא יודע, מגרמניה. זה היה נורא מסוכן. לוקח שלושה חודשים. היה סיפור, כן? והיה אומר רבינו חיים, ועכשיו אין לו מצווה לדור בארץ ישראל, כי יש כמה מצוות עתויות בארץ, וכמה עונשים אנו יכולים לזהר בהם ולעמוד עליהם. הוא מחק את המצווה הזאת, רבינו חיים. יש אומרים, אתם צריכים להתמודד עם התוספות הזה, יש אומרים שזה מתואר, שזה טעות, כל מיני הסברים, אבל אין ספק שבתוספות כתוב שרבינו חיים אומר, כן? שאין מצווה היום לעלות לארץ ישראל, כי יש כל מיני מצוות עתויות בארץ, תראו שנת השמיטה, מה צריכים לעשות, לקחת מנוחי, או לקחת לעשות את המחירה, או לעשות תוצר בייזדין שהוא הכל הרמה, וגם בחוץ לארץ אין לך בעיה, אין מצוות שמיטה, אין מצוות תרומות ומעשרות, אז יופי, נשאר בחוץ לארץ, לא להתמודד עם הבעיות האלה. אבל זה הכוונה שלו, כאילו, להתחמק מהבעיות? כן. הוא תלמיד חכם, שיפתור אותם. מה? הוא תלמיד חכם, הוא מהתוספות ש... כן. הרב, אז לא להתחתן, כי יש גם כל מיני בעיות הלכתיות בנישואין. אל תבקשו ממני להגן על רבינו חיים. אני תבקשו ממני להגן על הדבר הזה. כן? כבר נאמר הרבה דברים נגדו. אבל זה כתוב. זה רק רוצה שתדעו שיש דברים שכתובים, נכון? זה לא שאין. אחר כך הגמרא אומרת את זה, אנחנו את הגמרות הציוניות, אנחנו נעשה את זה מהר. אבל לפי זה, אם ברגע שרוב ישראל בארצו, אז כולם יוכלים כבר לעלות לפי התוספות, לא? לפי החלק הראשון שיש סכנת דרכים, היום שאין סכנת דרכים, אז זה ודאי מתבטל. העניין של... של שמירת המצוות, זה נשאר קשה. ברגע שיש רוב המשרד בארצו, יש מידה מדורייתא, אז זה עוד יותר קשה. מדורייתא איך תקיים, אבל אם זה דאמונה, נכון מאוד. האמת היא, יש מחכמי אשכנז שסוברים שגם היום התרומות ומעשרות הן מן התורה. זה מובא ברומא, בסימן שנ"א. אומר המנהג אינו כן, אלא כמו המחבר. אבל יש דעה כזאת. יש דעה כזאת, וואי, אנחנו נעבור כל יום על איסורים, כל מיני דברים, זה נורא ואיום. אז נשאר בחוץ לארץ, אין בעיות, כן? לפעמים יורים אליך בראש, ככה נותנים לך כמה מכות, מזלזלים בך, לפעמים יורים כמה מאות וכמה אלפים, כמה מיליונים. מה? זה לא בעיה בפני עצמה של פיקוח נפש? מה? אתה אומר, זה לא בעיה בפני עצמה של פיקוח נפש? אני חושב שהיום כן, אבל עם כל זה, מה אני רוצה להראות לכם? שיש מקורות, נכון? זה מאוד חשוב. קודם כל זה חשוב כדי שנאהוב אותם, כן? צריכים לאהוב כל יהודי. לפעמים בציבור שלנו אנחנו מאוד יודעים לפרגן לציבור חילוני, כן? זה תינוק שנשבע וכו'. וקשה לנו לפרגן לציבור חרדי. גם תינוקות שנשבעו, לפי דעתי, כן, אבל צריך לדעת ממה נשבעו, מאיפה נשבעו. צריך פה להבין את זה.
עכשיו תראו המשך הגמרא, לעולם זה כמה שורות לפני סוף העמוד, לעולם ידור אדם בארץ ישראל, אפילו בעיר שהוא בא עובדי כוכבים, ועל ידור בחוץ על הארץ, אפילו בעיר שהוא בא ישראל, שכל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוקה, וכל שאין לו דר בארץ, אין לו, כבר ש... כמי שיש לו אלוקה, וכל הדר בחוץ על הארץ דומה כמי שאין לו אלוקה, שנאמר, יש פסוק, לתת לכם את ארץ כנען, להיות לכם אלוהים. פה השם אלוקים שלנו, בארץ, נכון? ככה כתוב בפסול. אבל איך התוספות חוקים על גמרא הזאת? לא. גם הגמרא זה חוץ לארץ. בוא, תאריך לראות שיש עוד גמרות, בסדר? אין? זה קשה מאוד להגן על מה שאתה לא מאמין. אין? אל תקשו לי יותר מדי. אל תקשו עליי יותר מדי. אבל הם אומרים, תוספות אמר, זה היה בזמן. אנחנו נראה, גם בגלל טסטר אומר את זה. יש עוד... יש, תראו, אנחנו נראה את המשך הגמרא, כי אנחנו לא סיימנו את העמוד, אנחנו צריכים ללמוד עמוד שלם, נכון? הגמרא שואלת, מה, בכל שאינו דבר בארץ אין לו אלוהה? השם נמצא בכל העולם כולו, נכון? אי אפשר להגזים. אתה צודק, אומרת הגמרא, באמת יש לו אלוהה, אבל זה כאילו עובד עבוד לזרה. אלא, לא מה לך, כל הדר בחוץ לארץ, כאילו עובד עבודת כוכבים. וכן בדוד אומר, גישוני היום מסתפח נחלת השם, למולך עבוד אלוהים אחרים. הוא ברח לפני שאול, יצא לעזה, אצל הפלישתים, ואחר כך הוא עשה את עצמו טיפש, ומשוג, ככה אתם מכירים את הסיפור. אז מה אומרת? וכי מי אמר לו לדוד איך עבוד אלוהים אחרים? אף אחד לא ביקש ממנו לעשות עבוד הזרה. היה צריך לעזוב את הארץ, כאילו עובד עבוד הזרה. לכל הדור בחוץ לארץ עובד עבודת כוכבים. עד כאן הגמרא הציונית. מכאן והלאה הגמרא אנטי-ציונית. כן. אז מה זה הגמרא כאן? כאילו מה? כן לעלות לארץ ישראל. כן, הגמרא מאוד ברורה. יש חובה לעולם. לא כמו שתוספות אומר. כן? לעולם. לא משנה מה זה לעולם. גם בזמן גלות. יש חובה לדור בארץ ישראל, והרמב"ן אומר לנו, יש בזה מצוות עשה, וכו' וכו'. גם בגלות? גם בגלות, גם בזמן גלות. אנחנו נראה את זה. אנחנו נראה את זה. תראה, אין השגות הרמב"ן לספר המצוות. תראה בעמוד השלישי. כן. ורשתם את השם, הוא מביא את הפסוק. אנחנו נעשה את זה לפני שנעשה את ההמשך. מצווה רביעית, אומר לנו הרמב"ן, שנסתבינו לרשת הארץ שנתן האל יתברך, והתעלה אל אבותינו, לאברהם, ליצחק וליעקב, ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות, או לשממה. כל העניין של אף שעל, בציבור שלנו, זה הרמב"ן. ואומרו להם, בורשתם את הארץ. אפשר, זאת אומרת שאסור לוותר, אסור לעשות פשרות לארץ ישראל, כן? המקור זה הרמב"ן, הרמב"ן הזה, כן? אפשר, כן. ואמרו להם, בורשתם את הארץ, אהבתם בארץ, לכן נתת את הארץ לרשת אותה, והתנחלתם את הארץ, ונכפה כזה עניין בכל מיני מקום וכו', שלא יניחו מנו מקום, כן? ואחר כך הוא אומר, ואומר כי המצווה שחכמים מפליגים בה, הטקסט הבא, והיא דירת ארץ ישראל, שאמרו שהכל היוצא ממנה ודו בחוץ על ארץ, היא בעיניך קוראת עבוד הזרה, מביא את הגמרא שלנו, אם כן, היא מצווה תעשה לדורות. מצווה תעשה לדורות. מתחייב כל יחיד ממנו, אפילו בזמן גלות. ידוע בתענות מקומות הרבה, כן? מאוד, בכל הפחות, די ברוך. זהו, עכשיו נמשיך את הגמרא. ואז, מחלוקת בין ציונים ולא ציונים היו כבר באותה תקופה. רבי זירא, אבי כי משתמט מן עד רב יהודה. רבי זירא היה תלמיד של רב יהודה, והיה מכבד את רבו, אבל לא הסכים עם רבו. מה לעשות? אז כשרבו היה עובר, מקום היה יוצא.
נכנס בבית המדרש, הוא יוצא. לא לראות אותו. למה? כי היה לו כוונות לעבור על דברי רבו. דאמר רב יהודה, דבעל למייסק לארץ ישראל, כי הוא רבי זעירא רצה לעלות לארץ ישראל. דאמר רב יהודה, כל העולה מבבל לארץ ישראל, עובר ועשה. מה? כן. לא ידעתם את הגמרא הזאת? אז זה טוב שתדעו. צריך לדעת, כן? את הדעת לדעת שנאמר פסוק. בבל היובאו, שם יהיו עד יום פוקדי אותם. כן? מה? זה מהנביא, לא? מה? זה לא עשה דאורייתא. מה אתה אומר? לא עשה דאורייתא, דאורייתא. זה עשה מהנביא. עשה מהנביא. אתה כבר... כבר מנסה ככה, לרקר. כן, יפה, יפה. אז מה אומר לנו רבי זעירא? יש הפסוק הזה. ההוא בכלי שרת כתיב. זה לא מדבר על בני אדם. זה מדבר על כלי שרת. אם אתם תיקחו את היחזקאל קו זין, אתם תראו, אין לנו כל כך הרבה זמן לראות, אבל יש פה תנ"ך. תראו, זה ממש כמו שכתוב. ירמיהו. ירמיהו, כזיין, הלאה. ירמיהו, כזיין. ואף פעם לא עשיתי אתכם את הגמרות האלה. וואי, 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 ממש, זה לא בסדר. הלאה. כן. ולכהנים וכל העם הזה דיברתי לאמור. כה אמר השם, אל תשמעו על דברי נביאיכם, הנביאים לכם לאמור, הנה כלי בית השם מושבים מבבלה, אתה אומר, עוד מעט יחזרו, כי שקר הם הנביאים לכם. אל תשמעו עליהם, עבדו את מלך בבל וחיו. תראו, איך אומרים, ככה אומר ירמיהו, כן? למה תהיה העיר הזאת חרבה? אחר כך הוא אומר, כי כה אמר השם צבקות אל העמודים, על הים ועל המכונות ועל יתר הכלים הנותרים בעיר הזאת. שלא לוקח לנו הנץ המלא בגלותות יכולים להיות כי מובלת. כי כה אמר השם, בבל יובאו על הכלים, על זה מדובר. ושם יהיו עד יום פוקדי אותם נום השם, ‫והליטים, השיבותים, אל המקום הזה. ‫מה? ‫על כלי המקדש? ‫על כלי המקדש. ‫כן. ‫אז הוא אומר לרבי זעירא, ‫זה לא מדבר על בני אדם, ‫זה מדבר על הכלים. ‫אה, אתה צודק. ‫אז יש לי עוד פסוק, ‫אומר רבי, איך רבי יהודה, ‫והוא חתור, אנו ראינו מלך, ‫הוא אינו משקון דייה בדברו. ‫איזה פסוק יש לי? ‫בשיר השירים. ‫זה... עם כל הספרים קודש, שיר השירים זה קודש קודשים. השפעתי אתכם בנועות ירושיים וצבאות ובעילות השדה, אם תאירו ואם תעוררו את האהבה, עד שתרפץ. תחכו, לא הגיע הזמן. לכן רב זעירא רוצה לעלות לארץ ישראל, אני אומר לא, עדיין לא הגיע הזמן, אנחנו בגלות. אז מה עושה על זה רבי זעירא? וואי. תראו, רבי זעירא הציוני הוא מסכים שרק מותר לאדם יחיד לעלות. רבי זעירא הוא שלא יעלו בישראל בחומה או כחומה, יש שתי גרסאות. ורש"י מסביר שלא יעלו יחד ביד חזקה, שלא יבואו לכבוש את הארץ. אדם רוצה לגור ברמאללה, בסדר? ירושלים, בסדר, זה מצווה, כן? אבל לכבוש את הארץ? לא, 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 לא. ככה, ככה אומר, נכון? זה כתוב, כן? אז רב יהודה, שגם אוסר לאדם יחיד לעלות לארץ, השבעתי אחרין הכתיב, כתוב שני פעמיים בפסוק השבעתי אתכם. פעם לציבור, ופעם ליחיד. רבי זעירא הוא מבעל ידי רבי יוסי ורב חנינה. לא, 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 לא. זה לא לאסור ליחיד.
אבל זה בשביל מה? באמת. אפילו כתוב בפסוק שלוש פעמים. אז למה שלוש פעמים? יש שלוש שבועות. למה שלוש שבועות הללו, למה? אחת שלא יעלו ישראל בחומה. ואחת שישביע הקדוש ברוך את ישראל שלא ירדו באומות. לכן הרב שך תמיד התנגד שאדם נשים יגורו בשטחים. נכון? יש בזה מרידה באומות. ואחת שישביע הקדוש ברוך הוא את עובדי כוכבים שלא ישתבדו בהם בישראל יותר מדי. ישארו לנו קצת. אתה רואה שאין פה איסור לאדם יחיד. יהודה אמר, לא, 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 לא. כל שבועה היא מוכפלת. אם תאירו ואם תאוררו. ככה כתוב. נכון? אז אומר, יהודה, אם תאיר תאורו, תיב. אם כן, זה עושה כפול. אם כן, יש לנו עוד אפשרות להוסיף האיסור לרבי זעירא לעלות לארץ ישראל. רבי זעירא מקבל אלי כרבי לוי. ואמר שש שבועות הללו, למה? למה שש שבועות? שש שבועות, אז טלטן את אמרה, שלושה מאשר כבר ראינו. והנה, שלא יגלו את הקץ, ושלא יחוקו את הקץ, לא לגלות מתי מגיע המשיח, שלא יחוקו את הקץ, רש"י אומר, בבונות שלהם, ויש גרסה אחרת, שלא ידחקו את הקץ, זה יותר מדי להתפלל, ושלא יגלו הסוד לעובדי כוכבים. נקודה. מה? איזה סוד? זה סוד הלוח, אני חושב. סוד העיבור. ואמרו לה, סוד טעמי תורה. אז בצבאות או בעילות השדה, אמר רבי אלעזר, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אם אתם מקיימים את השבוע המוטב, ואם לאו אני מתיר את בשרכם כצבאות או כעילות השדה. מסביר רבי מסות מה? כל הסיפור של השואה זה בגלל הציונות. מרדו בשבועות הללו. כן? ורבי אלעזר אומר, יהיה צרות גדולות מאוד. למה בסוף נבנה המדינה? זה באמת, אין זה, אין עליו לזה תשובה. אומר רבי אלעזר, אותו רבי אלעזר אומר, כל הדר בארץ ישראל שרוי בלא אבון. וואו, מביא פסוק נחמד מאוד. יפה. אז אנחנו פה רואים מקור. כן? מקור, ויש עוד הרבה מדרשים. יש לדוגמה המדרש על בני אפרים, שעלו לפני הזמן ונהרגו, נכון? אתה גם רואה מדרש על לגבי נוח, שהוא לא יצא מהתיבה עד שהשם אמר לו, צא מן התיבה. ולכן, יש אומרים, כן? אז ככה אמרו, לפני 100 שנה, לפני בניית המדינה, היו, כמו שהיום יש מחלוקת, בין רב זה לרב זה, וזה אומר שהוא לא בסדר, והכל, ככה זה היה אז, כן? אז זה היה אז, היו רבנים, אנחנו נדבר עליהם, נביא קצת מהדברים שלהם, רב מועליבר, עוד כמה וכמה צדיקים גדולים, שאמרו שצריך לעלות, ושצריך, זהו, אסור להמתין, וזהו, אמרו, גמרא, מפורשת, כן? לכן יש מקום בתלמוד לרעיון הזה שצריך להמתין. לי הרעיון הזה הוא קשה מאוד. מבחינה אמונית הוא קשה לי מאוד. למה הוא קשה לי מאוד? הוא מעודד פסיביות. ומה זה הבריאת העולם? זה כדי שאדם יפעל. אין? זה לא כדי שאדם ינפעל. אנחנו פועלים, כן? אני חושב שבהלכה אדם חולה, הוא צריך ללכת לרופא. הוא לא לומר, מי שעשה אותי חולה, ירפא אותי. אם לא ירפא, לא ירפא. איזה רצונו? מה? אתה רופא? מה פתאום? יש רמב"ן בתורה שאומר שללכת לרופא זה לא כזה טוב, כן? בספר ההלכה אומר אחרת, אבל ככה אומר בפרשות, בפשט בחוקותיי אני חושב, הוא אומר כך, כן? יש, למה בן אדם חולה? בגלל עבירות, יעשה תשובה ויתרפא. יש פרשת תזריעה השבוע, זה כל הרעיון של הפרשה הזאת. ומבחינתי התזה הזאת היא הפך היהדות. כי האדם ניתנה
מכירה חופשית. ותפקידו של האדם זה לפעול. לפעול. לכן יש מצוות בתורה. אבל אנחנו צריכים לפעול על פי מצוות התורה. אנחנו צריכים לפעול. אנחנו צריכים לפרנס את המשפחה. אנחנו לא צריכים לחכות שמישהו ייתן לנו כסף. אנחנו צריכים להגן על עצמנו. כן? לא לחכות שמישהו יגן. אין פעם שהייתי רב היישוב, היה איזשהו ויכוח עם רבן תל ציון. יש פטרולים ביישוב בשבת, משום ביטחון, כן? אמרו, למה לעשות את זה על ידי גויים? יש גויים, כמו באדם, האפשץ, הוא דרוזי, כן? אז גם פה תיקחו דרוזים, כן? בשבילם, זה היה... אמרתי, לא, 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 אני לא מסכים, כן? אנחנו לא באנו לארץ כדי שדרוזים יגנו עלינו, מה? אתם מסכימים איתי? משה מסכים איתי, כן. לא ככה, ימשיכו לעשות פטרול. ואנחנו לא נבקש, זה לא היה הגנה שלנו על ידינו יהודים, זה לא נכון. קרה, אבל הנה, יש הבדל בין חייל דתי שנוסע בשבת לבין חייל חילוני שנוסע בשבת. מה ההבדל? כי הוא עושה עוד דברים שלא צריך לעשות, והוא חושב שהשבת זהו. אז תבקש מאנשים מתל ציון שיזהרו מאוד מאוד שהם יעשו את הפטרולים, מה? בסדר, כן. בסדר, אני מסכים, צריך לעשות כמו שצריך. כן. אז אם מי שעושה את הפטרול, החייל או האזרח, הוא יראה שמיים, אז הוא יזהר לעשות על פי דין. אם לא, לא יזהר על פי דין, מה אפשר לעשות? כן. אנחנו נקרא גויים בגלל זה. ככה. אבל זה הסתכל. עכשיו צריך לדעת מה אנחנו עונים על הדבר הזה, על הגמרא הזאת. כן. זה גמרא? לא. כן. תראו, המגילת אסתר, בעמוד שלישי. המגילת אסתר, כי הרמב״ם לא ספר מצוות יישוב הארץ כמצווה. כן? נראה לי, למה הוא לא ספר? זה הדבר האחרון, עמוד 3. מה שלום נערב הוא לפי שמצוות ירושת הארץ בשיבתה לא נהגה, רק בימי משה ויהושע ודוד, בכל זמן שלא גלו מארצם. אבל אחר שגלו מהלמטר, אין מצווה זו נוהגת לדורות עד עת בוא המשיח. כי עד הרב, נסתבינו לפי מה שאמרו בסוף כתובות, שלא נמרוד באומות ללכת לרבוש את הארץ בחוזקה. והוכיחו מפסוק, השבעתי אתכם בני ירושלים, ודרשו בו שלא יעלו בו חומה. ככה הוא מסביר למה הרמב״ם לא מנע מצוות יישוב הארץ כמצווה, כי זה לא מצווה בזמן הזה, ובזמן לא נוכל הפחות. בסדר? מי זה בא במגילות אסתר? זה, אז אני אסביר לך מי זה. אני לא זוכר את השם שלו, זה רבי דיליון, משהו כזה. אז הרמב״ם כתב ספר המצוות, זה אתם יודעים. זה סיפור לדעת איך לספור את המצוות, כי זה לא כתוב בתורה 1, 2, 3. השרים בשביל זה בקיאות, בכל התלמוד, בבלי, ירושלמי, מדרשים, הכל, הכל, הכל צריך להיות בראש. כי אתה מוסיף אחד, זה אולי זה יהיה תרייד, כן? ואם אתה מוריד, לא יהיה את כל המספר. זה עוד סיפור שלם. זה גמרא במסכת מכות. אמר רבי סימלאי, כן? 613 מצוות נתנו לישראל, שנאמר, תורה ציווה לנו משה. תורה, גמטריה, 611. משה נותן לנו תורה ציווה לנו משה. ושניים, שמענו ישירות מהשם. 611 פלוס 2, 613. באמת הרמב"ן בתחילה, הוא מפקפק בדבר הזה. הוא אומר, זה הרשבון שהוא הגיע אליו. אולי זה לא מחייב, כן? אבל זה נשאר, בסוף הוא מקבל את זה. זה נשאר בגנים היהודיים שיש לנו תרי"ג מצוות. הרבי סימלאי זכה, כן, שהמימרה שלו התקבלה. עכשיו הרמב"ן, כמה מצוות, הוא לא מסכים עם הרמב"ן. אז הוא מוריד מצוות. אחר כך צריך להשלים. אז פה, אז קודם כל כשהרמב"ן כותב את המצוות, אז הוא אומר, זה לא מצווה, זה לא מצווה, זה לא מצווה, הוא מוריד. אחרי שמה שהוריד, בסוף היה צריך להוסיף.
אז הוא הוסיף, בין המצוות שהוא הוסיף, דברים מאוד מעניינים בספר המצוות, הוא יודע מה הוא חושב שבקת התורה, זה מן התורה, להציל אפילו לגר תושב, זה מצווה מן התורה, יש בזה מצוות עשה. יש פה כמה דברים נורא מעניינים בספר המצוות, מה אולי צריכים ללמוד את הספר הזה. אז בקיצור, אומר לנו המגילת אסתר, אז אחר כך מגילת אסתר בא להגן על הרמב״ם. הרמב״ם התקיף את הרמב״ם, בא מגילת אסתר, רב דיליון, הוא בא להגן על הרמב״ם. ופה הוא מגן על הרמב״ם, למה הרמב״ם לא מנע מצוות יישוב הארץ, שזו שאלה מאוד גדולה, ואם נספיק, אז זה לא יספיק לנו שיעור אחד על הדברים האלה, זה בלתי, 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 בלתי ניתן. אין, אבל אומר, מה רציתי להסביר לכם? כן. אז הוא מסביר, מגילת אסתר, למה הוא לא מנע? כי באמת זה לא מצווה. זה לא מצווה לדורות. ואחד הכללים של הרמב״ם, מה נקרא מצווה שמונים אותה, זה מצווה שהיא לדורות. מצווה שהיא לא לדורות, לא נחשבת במניין המצוות. יפה? אם כן, אתם רואים מקור נאמן לאחד הטעמים של הציבור החרדי. עכשיו, מה התשובה לכך? שאלה מעניינת. כן? מה אתם אומרים? קודם כל, צריך לדעת אם זה הלכה או לא, נכון? זה הגדה. מה? מה? שאלתי, איך אנחנו נתמודד, אנחנו שמאמינים שהיה צריך, שהיה נכון לפעול לחזרתנו, לארצנו הקדושה. בצורה לאומית כאילו? מה? בצורה לאומית, כן. מה? לא מרדנו באורות. יפה, זה ההסבר המאוד יפה שאני רוצה להגיד בסוף. הוא התחיל עם ההסבר הכי טוב. יש הסברים טעמים אחרת. כן, אבל איך את הגמרא? היא גמרא מפורשת, לא למרות באומות, לא לעמוד בחומה. כן, אז הוא אמר תשובה מאוד יפה, רבינו דורון. אבל אנחנו נביא את זה אחר כך. אפשר להגיד שזה שתי דעות. יפה. וגם יש גמרא במסכת יומא, דף ח'. שרבי זרע כשהגיע לארץ ישראל, יש לה כי שמר לו, הקדוש ברוך הוא שונא אתכם, בני בבל. כי בזמן עזרא, הייתם, לא הייתם, במקרה מהבים אלף, כן? שום דבר לא השתנה. כן? אנשים לא עלו היום. מתי היהודים ביקרניה רוצים לעלות? שיש מלחמות, כן? זה ככה, זה... היה, זה מעניין הסיפור הזה. אז בקיצור, מה אני מסביר לכם? שהדבר הזה, יש גמרא אחרת, אמר יש לקר ביוחנן, הלכה כחכמי ארץ ישראל, מחכמי בבל. הגמרא אומרת שאם אתם, אם הייתם עולים כחומה, ככה כתוב בגמרא, יש לכם גמרא יום, אני אראה לכם, שתאמינו לי. אמרתי לכם דף ח', אולי זה דף ט', זה לא להגיד לכם דברים לא נכונים. אין שעה, שמע למה? יש פה איזה. יש פה איזה. יפה. יומא, מי לומד יומא? זה מראה ככה, עבודת בית המקדש. כן. ריש לקיש, אבל זה, התבלבלתי בשמות והכל, טוב שאנחנו מסתכלים בפנים. ריש לקיש, אבל סחה בירדנה, היה סוחה בירדן. זה דף זה? דף תת עמוד בית. אתה רב הבחנה. אז הגיע הרב הבחנה. שהוא היה, ריש לקיש היה בארץ ישראל, עם רבי יוחנן. עת הרב חנה, יב לידה, נתן לו את היד, אומר לה, אלא סנין לכו, השם שונא אתכם בבליים. למה? תכתיב, אם חומאי נבנה עליה תירת כסף, ואם דלת היא נצור עליה לוח ארז. אם עשיתם עצמכם כחומה, ועליתם כולכם בימי עזרא,
נמשלתם ככסף שאין רקב שולט בו. עכשיו שעליתם כדלתות, נמשלתם שערש הרקב שולט בו. אם הייתם עולים כולם, לא היה לנו חורבן אחר כך. מי זה רב הראש לקישווה? רב החנה. אז אתם רואים? ומה זה נפסק להלכה? זה לא נמצא להלכה, זה לא נמצא להלכה, אבל להלכה. למה אני אומר שההלכה כמו זה? בגלל שהגמרא שלנו לא הובא להלכה. אז זה צריך להביא להלכה, כי אומר יש פה איסור. אם יש פה איסור, צריך מישהו להביא את זה. פה הוא לא אומר שיש איסור, אתם לא בסדר. זה באמת אגדה שלא צריכים להביא אותה. אבל אם ההלכה כרב יהודה, שכל העולה מבבל ארץ ישראל עובר בעשה, אז צריך לספר את זה. ואנחנו רואים ברמב״ם, שיש רמב״ם העתיק, לעולם ידור אדם בארץ ישראל, אפילו בעיר שרו בעקום, הביא את זה להלכה. אז איך מסבירים את הרמב״ם? זה עוד סיפור, אתה צריך ללמוד את הרמב״ם בפנים. בסדר? אז זה לא בשביל היום. אם כן, טעם ראשון, זו אגדה, לא הלכה, ויש אגדה שסותרת אותה, ואנחנו פוסקים כאגדה שסותרת אותה. זה טעם אחד. עוד פעם, למה פוסקים כמו אגדה שעכשיו ראינו ביום? נכון. למה? קודם כל זה ריש לקיש, זה חכמי ארץ ישראל. ריש לקיש רבי יוחנן הלכה נגד רב ושמואל, שאתה בבבל. עכשיו זה טעם ראשון. טעם שני. טעם שני. הם כחו בשבועה שלהם. יפה. גם השני, כתוב שהגויים לא ישבדו אותנו יותר מדי. הם עברו על השבועה שלהם. ברגע הזה, השבועות קלויות אחד בשני. אם הם לא מכבדים, אנחנו גם לא צריכים לכבד. הדבר השלישי, לא מדובר באיסור. זה מדובר בשבועות. מה זה שבועות? מישהו השביע? שמענו שאיזשהו נביא כינס את עם ישראל להשביע אותם. אלא הכוונה היא שהשביע, זאת אומרת, זה החלטה אלוקית. ואמר רב יהודה, אנחנו בגלות, להרבה זמן עכשיו. אל תעלי לארץ ישראל. אתם רוצים לעלות לארץ ישראל, אתם הולכים לעשות לנו סכנה גדולה. כי אני צריך להסביר לכם משהו. כי אנחנו עכשיו בתקופת גאולה. אבל הם היו בתחילת התקופה של הגלות. ואנחנו היינו עם עברי, שהמרכזיות שלנו היה ארץ ישראל, היינו מדינה. לא כזו עצמאית, אבל עם כל זה איזושהי אוטונומיה הייתה לנו. בארץ שלנו, היה לנו קרמים, היה לנו שדות, היה לנו כל מיני דברים. ופתאום אין לך את כל זה. ומה אתה חולם? רק על החזרה. שלא יכולה להתקיים. מה יגרום לעם הזה? יגרום לעם הזה התפוררות. שהוא ילבלע בעמים. לכן הבין רב יהודה שצריך לייצר מרכזיות חדשה. לא הלאומיות יכולה להיות המחבר בין היהודים. מה שיחבר בין היהודים זה בית המדרש ובית הכנסת. ותראו בהמשך הגמרא, כתוב שמה, שאסרו אפילו ללכת שאסרו אפילו ללכת לבקובת. מפומפדיטה לבקובת. ההוא, ככה כתוב. ההוא, רב יוסף, דובר מתאבייו, אפילו מפומפדיטה לבקובת. כן? אז אני אתחיל את כל הגמרא. אומר רב יהודה מר שמואל, כשם שאסור לצאת מארץ ישראל לבבל, כך אסור לצאת מבבל לשאר הארצות. רב יוסף, דובר מתאבייו, אפילו מפומפדיטה לבקובת. ההוא דנפן מפומפדיטה לבקובת, שמת רב יוסף. זאת אומרת, מה קרה? בפומפדיטה היה ישיבה. בקובה זה היה פרווח, כמו יש לך ירושלים ויש לך פרווח. בירושלים עלי בתי כנסת, בתי מדרשות. תראה לפרווח, אין כלום. אנחנו רואים את זה היום בחוץ לארץ,
נגיד כשהיהודים נמצאים בתוך קהילה, אז המספר נישואי תערובת הוא 40%. 40%, 50%. בתוך קהילה. כשאין קהילה, זה 75%. יש לנו יוהן שנמצא בישיבה. אז הוא גר באיזשהו עיירה. נשי הגיע לישיבה. עם המקומות האלה, אם אתה לא עושה את הצד שהוא עשה, לא ידע מילה עברית, ממש יותר קשה מהקולומביאני, דבר ידיעות שלו. היא רצון, לא יודע, רוח שבא ממרום. איזה ברוך טוב זה, איזה ברוך שמתקדם. פילי פלאים, אבל במקומות האלה זה 70-80% מסוי תערובת. אז בא רב יהודה, אמר, עכשיו אני עובד על הקמת בתי כנסת ובתי מדרש כמרכז היהדות, אחרת נבטל, נפסיד את הכל. זה מה שאני חושב שזה הפשט הכי אמיתי בגמרא הזאת. אחד צריך להבין את התקופה. זה לא, גם הוא היה אומר ביטוי, כל העובר לארץ ישראל עובר בעשה. אתה יודע שזה לא אמת, שהפסוקים האלה מדברים על הכלים. והמשיך להגיד, זה היה הביטוי שלו, כן? הביטוי שלו. אז למה? כי הוא הבין את זה הצורך של השעה. והישיבה שהוא הקים בפומפדיטה התקיימה 800 שנים. זה משהו פלא. אז הוא הבין, עכשיו זה לא הולך, זה לא הזמן. התאווה עד שתרפץ, עד שמגיע הזמן. מתי מגיע הזמן? שאלה מאוד מעניינת. עד מגיע הזמן. אבל ההבנה שלו הייתה שאנחנו פה מסכנים את הקהילות אם אנחנו נותנים לאנשים לעלות לארץ. היום אי אפשר להיות עצמאי בארץ, אי אפשר להקים ישיבות כמו שצריך, אי אפשר להקים תורה כמו שצריך, ולחמה כמו בחוץ לארץ, בארץ, לכן אל תעלו. זה היה החשבון של רב יהודה. לכן כל זה, זה בזמן גלות. כשמפפה עצת, מה כתוב בפסוק? לא תאורו את האהבה עד שתרפץ. מה זה כשתרפץ? האהבה מגיעה מתוך עם ישראל, הבנה שצריכים לחזור לארץ. אז הגיע הזמן. זה לא שהוא היה פסיבי, הוא לא היה פסיבי בכלל. הוא היה מאוד מאוד אקטיבי להציל את היהדות בתקופת הגלות. אנחנו יודעים מה עשה המרד של בר כוכבא. המרד של בר כוכבא היא גרמה ליציאה לגלות של 300,000 יהודים, ונשאר אחר כך עד מאות יהודים בארץ ישראל אחרי המרד הזה. אז צריך להבין איפה אנחנו חיים, מתי אנחנו חיים. ככה היה מסביר אבא לצל את הלדם לגמר הזאת, אבל זה הרעיון, זה צריך אדם לדעת באיזה תקופה הוא חי. זה עכשיו. עכשיו את הפרטרות של דורון. תירוש של דורון הוא מאוד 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 אמיתי. זה אמר אותו הרב יהודה אשכנזי, אני אקרא מניפו. בטח זה כתוב במקומות אחרים. אומר הגמרה הזאת, זה הסימן מתי מה שעושים זה גאולה אמיתית. שיש לך כל הסימנים מה זה גאולה. מה אמרו? שלא יעלו ישראל בחומה, שלא ימרדו באומות, שהגויים לא ישתעבדו בישראל יותר מדי. מה זה היה התנועה הציונית? התנועה הציונית הייתה תנועה פוליטית לקבל אישור מהאומות העולם להקים מדינה בארץ ישראל. זה התחיל עם הצהרת בלפור ב-1917, לקח זמן, אבל זה היה, התנועה הציונית לא הייתה. עכשיו, גם כן לא הייתה שום צבא שהתארגן כדי לכבוש את הארץ מבחוץ. אלא יקימו כמו רבי זעירא. מילו, ככה הוא מביא את הפסוק, מילו הארץ וכיבשוה. עוד יהודי אחד, עוד יהודי אחד, עוד יהודי אחד בארץ, ובסוף, אתה יודע, זה התחיל עם 5,000 יהודים בארץ ישראל, אחר כך היה 50, אחר כך היה 200,000, 48 כמעט היו כבר 600,000, כן? אז זה ככה, אבל זה אף פעם לא היה. והרעיון בזה, שאתה לא כובש ארץ שהיא שלך. ארץ שלך, אתה מחזיק בה.
מילו הארץ וחיפשו. מה שאני חושב היום שהמצווה של המדינה, אבל היום הם לא רוצים לעשות את זה, אבל יש פה התנגדות עזה, צריך לעשות הכל כדי שיהודים יעלו לארץ, ויהודים, לפי דעתי, זה גם גרים, הקהילות המתחדשות, שמהם באים התלמידים שלנו, הם יהודים, הם שומרי תורה ומצוות, צריך להכניס אותם פה בארץ. אבל מדינת ישראל מתנגדת לזה, לא נותנת להיכנס. אז אנשים שנכנסו, ההורים שנכנסו, נכנסו כתיירים, נכנסו כתיירים בלילה, יש לי אחד התלמידים שלי שרצה להגיע, לא קיבל לי שכבר אחרי שכבר, אופס, הגיע לבן גוריון, אמרו לו, תוריד את הכיפה, אתה גוי, תחזור לארץ שלך. שמו אותו ישירות בעלה. ומטוס, מאז כמה חודשים, מנסה לקבל בשבילו אישור, לא מצליח. לא מצליח. כמו מוסקוביץ אומר, שהוא הראש של מחלקת, ראש רשות האוכלוסין והגירה. יש רשות כזאת במדינת ישראל. מי שיושב בראשו, זה יהודי שקוראים לו מוסקוביץ, והוא, אתם יודעים כל הסיפורים, השאלו קרנים שלא נותנים לה להיכנס, זה בזכות מי, זה בזכותו, כן? אז מישהו בא לדבר איתו, אמרתי, אני יודע שזה בסדר, אבל אם אנחנו נותנים לו לתת עוד אחרים, ואנחנו נמלא מגויים. וזה לא נכון, אפשר לעשות חלוקה. מי שיהודי כן לתת לו לעלות, מי שלא, לא. לכן לאתיופים נמצאים, יש החלטה ממשלה כבר כמה שנים לעלות עוד כמה אלפי אתיופים, וזה לא מתקיים. הוא שם את הווטו שלו, כן? זה מאוד מעניין מה שקורה. בקיצור, הסיכויים שאני אהיה לי עוד שנה, שנה הבאה, היום מאוד מאוד קשים. כן? אבל לדעתי, זה טעות גדולה. צריך לעשות הכל להביא יהודים. כן? יהודים, בין יהודים מלידה, בין יהודים גרים. כן? כי יש לנו 20% בכל הפחות ערבים במדינת ישראל. בלי לקחת בחשבון יהודה ושומרון, הגדה המערבית, רמאללה וכל המקומות האלה. לכן אנחנו צריכים להיות מלא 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 יהודים. לכן אתם צריכים להביא מלא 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 ילדים לעולם. כן? כי אתם יודעים, בתוך 20 שנה, אם כל אחד יש לו 7 ילדים, אז זהו, אנחנו מעבירים מ-6 מיליון להמון. לכן צריך להגיד תמיד תודה לחרדים, שזה מה שממש עוזרים לנו בדבר הזה, בצורה יוצאת מן הכלל. כן, זה באמת כל הכבוד להם, ממוצע 6-7. כן. אפשר אולי לומר שהם גם לא, אף פעם לא עלו ביחד כחומה בצורה... נכון, בדיוק, אף פעם לא עלו. התנועה הציונית במהות, זה מה שאומר יהודה אשכנזי. התנועה הציונית היא התגלמות של קיום הגמרא הזאת. מה הגמרא אמרה? לא למרוד באומות. מה הצלחנו לקבל? אישור האומות עלות לארץ. כן? גם כן לא עלינו כחומה. עלינו יחידים. אבל מה שקרה שם עם המלחמה עם הבריטים וכל זה? זה לא היה צבא, זה היה אנשים מסכנים שמנסים להיכנס. אבל זה עדיין. מחתרות, כשאתה הותקף, אתה מחזיר, כן? אבל במהות זה לא היה כיבוש, זה לא היה חיילים שהיו באונייה כדי להיכנס לארץ על ידי זה שאתה נלחם עם הבריטים. מה שזה היה, זה היה אנשים שרצו לגור בארץ ישראל, יחידים, זה לא היה צבא. יחד ביד חזקה אומר רש"י, כן? לכן זה היה. ואז אתה יודע מה, עד כמה הרצון לעלות לארץ היה. כי אחרי המלחמה, היו היהודים, היו במחנות, בכל מיני מקומות. כן? והיה צריך למצוא להם פתרון, איפה ללכת. כן? בינתיים לא הייתה מדינת ישראל. ואז היה, איפה הם רוצים ללכת? אז הייתה התנגדות של כולם, של 100%, אולי 98%,
של הציבור שהיה אחר, אנחנו רק בפלסטינה. כן, עדיין לא הייתה מדינת ישראל, המקום הזה היה נגע פלסטינה, רק פלסטינה. זאת אומרת, אנשים שעברו את השואה, לא רצו ללכת לשום מקום אחר בעולם. אחר כך זה השתנה, יש 300,000 יהודים באוקראינה, הם הרגו לנו מיליון שם. החצוף הזה שאומר לנו, אצלנו אנחנו עזרנו לכם בשואה, זה זרע חצוף. אני לא חושב שאנחנו צריכים להסתכן בשביל אוקראינה, ממש לא. ממש לא. לתת משהו בית חולים, בסדר גמור, זה טוב מאוד, אנושי, אנחנו אנושי. גם שהוא שלח לי 35 פעמים, שנים האחרונות, עם זלנסקי בשלטון, הם הצביעו באום שמה נגד ישראל. מה הוא רוצה מאיתנו? אנחנו צריכים להיכנס במלחמה עם רוסיה בשביל העיניים שלו. גם זה מעניין, זה מה היה, שהנשיא של המדינה הזו הוא יהודי. זה פשוט לא להאמין דבר הזה, זה איך הולך. אבל יש בגרמניה 300,000 יהודים, יש בכל מיני מקומות, יש המון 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 יהודים, יהודים שאחרי המלחמה לא היה אף אחד. אנשים חזרו, וגם ישראלים יש. מה לעשות? אבל בשביל זה יש מלחמות, להביא אותם חזרה לארץ שלנו. אז זה התפקיד שלנו היום, זה למלא את הארץ ביהודים, מכל הסוגים, מכל הסוגים, עיקר שהם יהודים. מה? נכון, מלוא הארץ וכיבשו. לכן הגמרא הזאת היא גמרא נפלאה, אומר רב אשכנזי. כשזה יהיה ככה, מצד אחד הגויים שיגדו אותנו יותר מדי, מצד אחד. ומצד שני קיבלנו אישור מן האומות, ולא עלינו כחומה, זה ודאי הגאולה המיועדת המסופרת בגמרא הזאת. זה שם, זה שם, לא שם. זה אומר שהם לא קימו את השבועה שלהם, זה גם הרב לא יודע שכן הזאת, גם הרב... יש הרבה, יש ספר של הרב אבינר, זה ספר שלפני 40 שנה, 50 שנה, השבועות, הוא נותן כל התשובות יש בזה. יש בזה שאומרים שנגמר השבועות בתקופה כזו וכזו, יש עוד כל מיני מקורות נוספים, צריך למצוא לי את ה... בטח שאני אמצוא אותו יש אותו בספרייה. יש אותו בספרייה. אז שם יש עוד תשובות נוספות, נחמדות, מעניינות. כן. אבל אני, מה שאני חושב, מה שאמרתי לכם, זה מה שדברים העיקריים, שלא צריכים בהם לא ידע של קבלה וכל מיני דברים נוספים. זהו, בשביל היום, וואי, 432 כבר. אז אנחנו נמשיך.